אותם ועוד שלושה, קרש והחוצה. עוד שלושה ליותם, נו באמת יותם, תכניס אחת. אתם רואים איך זה ישרק שמחרק? ועוד שלושה ליותם, אוי אוי אוי, ארבול. עכשיו תראו איך זה שאתם איתנו. לשלוש, פוגע! אלפרין לשלוש, אלפרין לומד! אלפרין חצב! אלפרין לשלוש, והכל נכנס! אין אפס! אז יש מצב שאתם מגיעים מוקדם?